אהלן לכל תלמידי איזווי לפניי עוד שאלה יפה נתון לי ש-A ועוד C חלקי B שווה 2 כמובן B שונה מ-0 ואני צריך להבין מה נובע בהכרח האם זה ש-A חלקי B שווה ל-C חלקי B ש-B הוא הממוצע של A ו-C עוד איזשהו תרגיל מעניין או שההפרש בין A ל-C הוא 2 אז euh, אני רואה שיש לי כאן הרבה נעלמים אבל יש לי כאן איזושהי השוואה ואין לי הרבה הגבלות הגבלה היחידה היא ש-B יהיה שונה מ-0 אז אני אבחר בטכניקה של הצבא אז בואו נבחר מספרים שיכולים לקיים את הנתונים נניח אם a שווה ל-1, c שווה ל-3 ו-b שווה ל-2 אז כמובן 1 ועוד 3 זה 4 חלקי 2 זה שווה 2 זה מקיים את הנתונים בואו ננסה לעבוד עם זה תשובה מספר אחת a חלקי b שווה c חלקי b כלומר 1 חלקי 2 שווה 3, חלקי, לא, זה כבר לא הגיוני, בגלל שאני רואה ששני המספרים האלה A ו-C מחולקים ב-B, כיוון שהם אינם זהים, אז גם כל השבר הזה לא יכול להיות זהה, ולכן זאת טעות. זה לא נובע בהכרח. האם B הוא הממוצע של A ו-C? בואו נראה, A ועוד C, זאת אומרת, זה 1 ועוד 3, חלקי 2, זה שווה ל-2, זה אכן שווה ל-B, זאת תשובה שממש תיתכן. תשובה מספר 3, A חלקי 2 ועוד C חלקי 2, בוא נכתוב אותה פה כדי שיהיה לנו מקום כלומר 1 חלקי 2 ועוד 3 חלקי 2 האם זה שווה ל-0 לא זה כבר לא הגיוני אנחנו כבר יודעים שזה לא הגיוני כיוון שיצא לנו בתשובה 2 ש-b הוא ממוצע של c ו-a גם פה יש לי אה, ביטוי של ממוצע כי שני המספרים מחולקים 2 לכן זה לא יכול להיות שווה ל-0 גם תשובה 3 לא תיתכן ותשובה מספר 4, האם ההפרש בין A ל-C הוא 2, אני רואה ש-A הוא 1 ו-C הוא 3, ההפרש אכן 2, אז נשארנו עם תשובה 4. בסדר? נכון, מפחדים? בואו ננסה עוד הצבע. אני מבין שאם אני נשאר עם B שווה 2, אז אני בעצם צריך למצוא ביטוי פה למעלה ששווה ל-4. אז אם אני אקח את הביטוי הזה ונניח בואו נחליט ש-A יהיה שווה הפעם ל-0 ו-C יהיה שווה ל-4. אף אחד לא אמר לי שזה לא, לא בסדר עדיין 0 ועוד 4 חלקי 2 שווה ל-2 אז אני כבר יכול לראות שההפרש בין A ל-C הוא כבר לא 2 נכון? כי הוא גדל לכן אני יכול לפסול את התשובה הזאת ולסמן לתשובה 2 אפילו לשם שלמות הסבר בואו נבדוק 4 ועוד 0 חלקי 2 זה אכן שווה ל-2 ששווה ל-B ולכן זאת התשובה יפה מאוד בואו נראה עוד שתי הנחמדה, שכבר יחתה לפתרון את השאלה נורא מהר וזה כמובן אם ראינו אותה מראש והצלחנו לזהות אותה ישר יפה אני רואה את התרגיל A ועוד C חלקי B ונתון לי שהוא שווה 2 אם אני אנסה לעשות איזשהו פישוט קוסמטי יפה כלומר לכפול ב-B אני אקבל ש-A ועוד C שווה לשני B בשלב הזה אני יכול לזהות שבעצם הסכום של A ו-C שווה לפעמיים הסכום של B ובעצם אם אני אחלק ב-2 ואני וואל את b אני אקבל ש-a ועוד c חלקי 2 שזה כלומר הממוצע של a ו-C. שווה ל-b לכן תשובה 2 היא התשובה הנכונה